מרון רפפורט מוסר את התנצלותו, ברגע האחרון נבצר ממנו להגיע. העניין שלנו, מרון ואני כבר בערך שנתיים פלוס עושים נפשות לרעיון חדש של התקדמות לעבר פיוס ישראלי-פלסטיני. זה מבוסס על עבודה שאנחנו עשינו בצורות שונות, אנחנו כבר כותבים על הדברים האלה אולי 10-15 שנה, בכל מיני צורות, לא רק אנחנו כמובן. וזה התבסס על מפגש שהיה בהתחלה בבית לחם עם כמה פלסטינים, ביניהם בסם ארמין שהתחיל את הלוחמים לשלום, ונאסר לחם שהוא ראש סוכנות הידיעות מען, אנשים די בכירים, אבל לא ממש בכירים. שצריך איזושהי קבוצה ישראלית פלסטינית משותפת שתפרוץ את המבוי הסתום. וזאת באמת ההרגשה של הרבה אנשים שאנחנו נמצאים במבוי סתום, לא צריך להיות גאון גדול ופרשן פוליטי גדול, שאנחנו בעצם תקועים. כל המצב הישראלי-פלסטיני הוא תקוע. הוא כרגע תקוע יחסית במחיר נמוך לישראלים, במחיר גבוה לפלסטינים, גם מבחינת דשדוש הכלכלה הפלסטינית שנשארה פחות או יותר ברמה של שנות ה-60, של משהו כמו 2,000, אפילו קצת פחות, 1,600-1,700 דולר לנפש בשנה, כשישראל היא כבר 33,000, משהו כזה. זאת אומרת, הפלסטינים משלמים מחיר כלכלי עצום על הדשדוש הזה, וגם מחיר בסבבים של אלימות שרוב הקורבנות בהם הם פלסטינים, אבל גם הישראלים משלמים מחיר במיוחד בדרום, כי רוב הניהול של הסכסוך, של הסטטוס קוו, הוא על הגב של, בשנים האחרונות, לפחות מאז מלחמת לבנון השנייה, הוא על הגב של תושבי הדרום, שהם סובלים הרבה יותר מיתר, אני לא צריך להגיד לכם את זה. אז יש מצב של דשדוש, ואין שום חזון שיכול לפרוץ את זה. עכשיו, יש על השולחן בעצם שני חזונות עיקריים. החזון בעצם מהסכם אוסלו וצפונה, שזה כבר 21 שנה, הוא החזון של שתי מדינות לשני עמים, שבעצם אומץ על ידי, אפשר להגיד, קשת רחבה של המערכת הפוליטית בישראל. אני לא קונה את זה אגב שהליכוד אימצו את זה, כי הליכוד בחוקה שלהם עדיין אומרים שלא תהיה מדינה נוספת בין הירדן לים. נתניהו לא הביא אף פעם את נאום בר אילן שלו לשום הצבעה בשום מוסד מפלגתי. הוא אמר את נאום בר אילן, פחות או יותר. הוא לא חזר עליו. הוא חזר עליו פעם אחת, לפני הבחירות האחרונות, פעם אחת אחרי הבחירות ב-2009, ופעם אחת לפני הבחירות ב-2013. הוא אמר, הקו שלנו, אנחנו מאמינים בנאום בר אילן, הוא לא אמר הרבה יותר. אבל הוא מדי פעם גם חוזר על זה בפורומים בינלאומיים, אבל זה איבד מאוד גם בגלל שהוא לא הביא את זה במפלגה שלו יהיה מרד אם הוא יביא את זה, וגם בגלל שפשוט לא נעשה שום צעד בכיוון. וכל המפלגות ימינה מהליכוד מתנגדות לזה, וגם המפלגות האחרות, אפילו נגיד שלי יחימוביץ' שהוביל את העבודה לשתי מדינות לשני עמים, זה לא נראה בדיוק כמו שהקו המינימום הפלסטיני או הבינלאומי הוא כזה. הפתרון הזה לא מבשיל כמובן, הוא יכול היה באופן תיאורטי אחרי אוסלו להבשיל, אבל הוא לא מבשיל בעיקר בגלל ישראל, שממשיכה לעשות קולוניזציה של הגדה, ממשיכה ליישב את הגדה בקצב פחות או יותר קבוע, לאורך 25 שנה, קצב גידול של בערך 5-6% בשנה. אם תמפו את זה, ממשלות השמאל והימין פחות או יותר ישבו את הגדה באותו הקצב. היום יש משהו כמו 340,000 מתנחלים, ועוד בערך 200,000 בירושלים, בערך 550,000 ישראלים חיים מעבר לקו הירוק, שזה מספר אדיר. זה הגורם העיקרי, אבל יש עוד גורמים, גם כל הנושא של הזירה הבינלאומית, שבעצם אין כמעט לחץ על ישראל, וגם ההשתלטות או ההתחזקות מאוד חזקה של החמאס בקרב הפלסטינים, כל אלה הופכים את פתרון שתי המדינות ליותר ויותר בלתי אפשרי. והמערכת הבינלאומית יודעת להמשיך ולנגן את השיר הזה, כי אין להם פשוט שום חזון אחר. מה עוד שאם אנחנו מסתכלים על המתווה שפחות או יותר הוא בקונסנסוס, שזה נגיד מתווה קלינטון עד קרי, נגיד קלינטון, אולמרט, קרי, כל האנשים שדיברו ועשו משא ומתן על זה,
מבחינה מהותית זה לא נראה שזה מתווה שיכול להביא ליציבות, הרי אנחנו מדברים על שלום, על פיוס ועל יציבות ושגשוג כלכלי, כי כל המתווים האלה יוצרים מדינה פלסטינית מפורזת עם שליטה ישראלית לפחות לכמה עשורים בבקעת הירדן, עם גושי התנחלויות, עם ירושלים בלתי אפשרית שמפוצלת דרך גבולות וגשרים וחומות ושערים. ניתוח פוליטי סביר של אנשים שמתעסקים בסכסוכים אתניים, ואני עוד לא הצגתי את עצמי, אבל אני אציג את עצמי בעניין הזה של הניסיון שלי. הרי אפשרות גבוהה, כמובן לא מוחלטת, אפשרות גבוהה שדווקא אם יהיה פתרון כזה של הפרדה חדה, בשני הצדדים הפוליטיקה של הימין תתחזק. כי כל הזמן יהיו סכסוכים על כל מיני נושאים שהם לא פתורים, כי הפתרון שתי המדינות, וזאת נקודה מאוד מאוד חשובה, לא נוגע כמעט בבעיות היסוד של הסכסוך. ולכן כל הזמן יצוצו סכסוכים בנושא הפליטים, בנושא ההתנחלויות שישארו, בנושא הגבולות, בנושא ירושלים, בנושא המיעוט הערבי הפלסטיני בתוך ישראל, נושאי ליבה עמוקים וחשובים שהפתרון הזה לא ייתן להם שום מענה. לא שאפשר לתת לכולם מענה, אבל הוא לא מתייחס אליהם בכלל, הוא מוחק אותם. ולכן סביר להניח שגם בישראל יתחזק הימין וגם אצל הפלסטינים יתחזק החמאס במצב כזה של מדינה פלסטינית שמורכבת מכמה מובלעות, שיש ביניהם אולי איזשהו קשר, איזשהו כביש בין עזה אבל קשה יהיה מאוד ליצור פיתוח. ישראל תמשיך לשלוט בגבולות, הכלכלה לפי הסכמי פריז תמשיך להיות בשליטה ישראלית, מרחב השקל ימשיך להיות מרחב השקל. הפלסטינים כנראה יהיו מנועים הרבה זמן מתנועה חופשית בתוך המרחב. ישראל תמשיך לייבא עובדים זרים במאות אלפים, והפער יימשך בתוך קרבה מאוד מאוד גדולה. ולכן נראה, אני לא נגד פתרון שתי המדינות הקלאסי, אבל לא נראה לי שא' הוא אפשרי במצב הנוכחי, ולכל הקבוצה לא נראה. העובדות הן שהוא מתקדם אחורה, לא קדימה, כלומר אין התקדמות לעבר הפתרון הזה, להפך. נסיגה כל הזמן, גם בסיבובים של אלימות, גם בעובדה שיש יותר ויותר מתנחלים ישראלים בתוך פלסטין, וגם בגלל מה שקורה בירושלים, בחברון, וגם בגלל ההתערערות של היחסים של יהודים ערבים בתוך ישראל. הכל מצביע על זה, ועכשיו המגמות האלה יועצו אם באמת תהיה איזושהי הפרדה חזק כזאת, נגיד בסגנון ארנון סופר. אתם יודעים איזה ארנון סופר? שהוא גיאוגרף שמייעץ הרבה לממשלות ישראל, והוא טוען שהחזון של השלום כרגע הגדר והחומה בין ישראל לפלסטין, שהיא כמובן לא על הגבול בדיוק, אבל היא 8 מטר, הוא אומר שצריך להיות לפחות 20 או 30 מטר, הוא הכי טוב שאפילו ציפורים לא יכלו לעבור מעליה. זה החזון של השלום, והוא מדגים הרבה גם מהמרכז והשמאל, ובוודאי הימין בישראל, שלפחות מבחינה מנטלית רוצים שלום בלי פלסטינים. אז זה צד אחד שנראה לנו שהוא תקוע והוא לא מתקדם, הוא מתקדם אחורה. החזון השני של השולחן הוא מתפתח וצובר פופולריות עצומה בשנים האחרונות, זה חזון המדינה האחת. וגם פה זה חזון מאוד מאוד בעייתי. הוא בעיקר פופולרי בקרב הפלסטינים. אפשר להגיד שרוב הפלסטינים היום תומכים בו מחוץ לשטחים. בשטחים עדיין רוב האוכלוסייה תומכת במדינה פלסטינית. אבל מחוץ לשטחים, זאת אומרת בתוך ישראל עצמה ובתפוצות הפלסטיניות, בוודאי במחנות הפליטים, זה הפתרון שהם שואפים אליו. עכשיו, הוא לא פתרון זר לפלסטינים, כבר אש"ף ההיסטורי דגל במדינה אחת, חילונית, דמוקרטית, בין הירדן לים. בעצם הפלסטינים משנות ה-40 כבר התנגדו לחלוקה, כמו שאתם יודעים. וכשהיו כל הדיונים סביב החלוקה בשנות ה-40, הם אמרו, תעזבו, תהיה מדינה אחת ליהודים ולערבים, כל מי שיהיה פה יהיה מדינה אחת. כמובן כשהחזון שלה היה שיש רוב ערבי, אז היה רוב ערבי גדול של 2/3. מתוך הייאוש, כלומר הפלסטינים עשו קפיצת דרך עצומה, בשנות ה-70 וה-80 אימצו את פתרון שתי המדינות, כל המוסדות הפלסטינים, ורק באינתיפאדה הראשונה בעצם קם החמאס, אגב בעידוד ישראל, והוא התחיל שוב פעם להציב את האג'נדה הזאת, הפעם מנקודת מבט הדתית, שזה דבר די מעניין בהיסטוריה הפלסטינית, כי
לפני כן הפוליטיקה הפלסטינית הייתה מאוד חילונית, אבל האלמנט הדתי נכנס מאוד חזק, מדינת שריעה, מדינה פלסטינית אסלאמית בין הירדן לים, זה היה החזון של חמאס, וככל שתי המדינות לא התקדם, אז כמובן הרבה פלסטינים נקטו בחזון הזה של המדינה האחת, ומעט ישראלים, מעט מאוד ישראלים, אבל יש כמה ישראלים, יהודה שנהב למשל בולט, אילן פאפה, מספר אינטלקטואלים שגם נוקטים בזה. ולאחרונה גם, מה שמאוד מעניין, אנשים בולטים מהימין התחילו לאמץ את חזון המדינה האחת עם כל מיני סייגים. למשל אורי אליצור, שהיה ראש מועצת יש"ע, נפטר לא מזמן, הכריז שהוא בעד מדינה אחת, אבל בלי עזה. משה ארנס, שהיה שר הביטחון וסגן ראש הממשלה, גם הוא בעד מדינה אחת, נדמה לי שגם הוא אומר בלי עזה, נכון? שעזה תלך למצרים. ציפי חוטובלי, שחברת כנסת מאוד פעילה, ואפילו נשיא המדינה רובי ריבלין, הם בעד מדינה אחת. אבל המדינה הזאת תהיה מדינה אחת יהודית, ויש כל מיני וריאציות. רובי ריבלין אומר, הפלסטינים יקבלו זכויות אזרח מלאות, חוץ מאולי זכות הצבעה. אחרים אומרים זכויות מופחתות. בכל מקרה, אף אחד מהם לא מציע לתת שוויון לפלסטינים. וכמובן עזה, חלקם חושבים, יש להם איזו פנטזיה שעזה תסופח על ידי מצרים או משהו כזה. מעבר לעניין המהותי, ומעבר לעניין שפתרון המדינה אחת יכול בהחלט לקסום לאנשים שמאמינים בדמוקרטיה ובשוויון, הבעיה המרכזית שהוא א-פוליטי לחלוטין. כלומר, הוא נוגד את המערכת הבינלאומית, שמדברת על כך שמדינות הן בנות קיימא. מאז 1945 אף מדינה לא נעלמה בעולם, חוץ משהיו 3 איחודים, בין מזרח ומערב גרמניה, צפון ודרום וייטנאם וצפון ודרום תימן, שהם כולם אותו העם. אף מדינה בעצם לא נעלמה ולא התמזגה עם מדינה אחרת שהיא מעם אחר, ולכן אין נקודת התחלה לחשוב שישראל תהיה כזאת שתהפוך למדינה אחרת, ישראל פלסטין. בנוסף לכך, אין שום גוף פוליטי, אפילו קטן, שהוא לא איזו תנועה חוץ פוליטית, כמו להגיד אבנאי אל-בלד, שמאמינים בזה, שמדבר על מדינה אחת דמוקרטית. יש... הוא שתה מזה? עוד לא. תפסת אותו בזמן. כן. אז מתוך העובדה הזאת שזה לא פתרון פוליטי, שאי אפשר לקדם אותו, לא במסגרת החוק הבינלאומי, לא במסגרת המבנים הפוליטיים הקיימים, לא נראה שאפשר לשכנע את הישראלים שישראל תתמזג לתוך מדינה אחרת והיהודים יהפכו להיות מיעוט. מתוך המצוקה הזאת שגם פתרון המדינה אחת וגם פתרון לשתי מדינות לא נראים שמתקדמים לשום מקום פוליטי שאפשר להשפיע באמת על החיים שלנו והילדים שלנו, קמה הקבוצה הזאת. והקבוצה הזאת אומרת שבעצם הפתרון הוא שילוב של אלמנטים של מדינה אחת ושתי מדינות, שתי מדינות במולדת אחת. עכשיו, לפני שאני נכנס קצת לפרטים, והבאתי לכם פה גם... יכול לחלק את זה. נספר קצת על הקבוצה. אז כמו שאמרתי, לפני 3 שנים בערך היה המפגש הראשון בבית לחם. ומרון הוא, בצד הישראלי מוביל את זה מרון רפפורט שהיה אמור להיות פה היום ולצערנו לא הגיע. מרון רפפורט הוא עיתונאי, הרבה שנים היה בידיעות אחרונות. קצת גם כתב לדעתי בהארץ ובמעריב. הוא כתב. כן. והיום הוא בערוץ 2, במאי ומפיק של תוכניות. הוא התפרסם בכתבות השטח הנועזות שלו מהשטחים בידיעות אחרונות. הוא כתב, למשל, הוא הראשון שעלה על נושא סילואן ועיר דוד. הנה, יש פה עוד אחד. והוא בעצם, אפשר להגיד, מוביל את היוזמה בצד הישראלי. קבוצה של אנשים, 3 או 4 אנשים מההתחלה היו מאוד קרובים אליו, ועבדנו ביחד מההתחלה. אז שאני מרצה באוניברסיטת בן גוריון, פרופסור לגיאוגרפיה ותכנון,
גיאוגרפיה משפטית, גיאוגרפיה פוליטית, פעיל חברתי הרבה שנים, גם הייתי במקימי אדווה, שזה המרכז לשוויון חברתי בישראל, גם עבדתי הרבה שנים בבצלם, הייתי יושב ראש ארגון בצלם לזכויות אדם בשטחים, עבדתי הרבה ואני עדיין עובד עם האוכלוסייה הבדואית פה להכרה בכפרים, וגם מרצה באוניברסיטה בין היתר. ניר ברעם, שהוא סופר, אולי שמעתם עליו, הוא מאוד פעיל, סופר די מעניין, די כותב ספרים על גלובליזציה וגם פעיל חברתי בעצמו. נסתכל על אנשים שבקבוצה שלנו שאולי אתם מכירים, אבי דבוש, שהוא עובד בארגונים חברתיים פה בדרום בעיקר, מנהל את הקמפיין נגד ההתיישבות הפרברית סביב ערד, ועוד אבי דבוש קוראים לו. מיכאל ספרד, שהוא עורך דין של זכויות אדם. מה שמעניין שיש אצלנו גם אנשים שיותר מזוהים עם הימין, אפילו מהמתנחלים, למשל אליעז כהן המשורר מגוש עציון, הוא יחד עם מרון ואיתי, הוא מההתחלה בתוך הקבוצה הזאת. ויש אדם אחד בשם הוא מביתר עילית, אתה יודע למי אני מתכוון? שמואל דרילמן? כן, חרדי מביתר עילית, שהוא גם כאילו מתנחל, חרדי שהצטרף... מה שמו? שמואל דרילמן, אני חושב. כן, דריגמן, משהו כזה. אז יש קואליציות לא צפויות, יש כמובן עשרות אנשים, אני רק אומר לכם כמה אנשים בולטים. בצד הפלסטיני זה קבוצה יותר הומוגנית, הם בעיקר אנשי פתח וקצת החזית הדמוקרטית לשעבר. יש פה ושם כמה אנשים שמזוהים קצת יותר עם הדת ועם החמאס, אבל הצד המתון מאוד של החמאס, למשל בורהאן, אחד האנשים המרכזיים שם, הוא משוייך באיזשהו מקום לחמאס המתון. מוניר אבושי הוא היה מושל מחוז שכם, הוא אולי האדם הפוליטי הכי בכיר בתוך הקבוצה הזאת. רוב האנשים הם אנשים כמונו, כאילו בינוניים, באיזשהו דרג בינוני, לא ממש דרג פוליטי גבוה, אבל פעילים, ומקצועות חופשיים, הרבה פעמים גם מורים, גם חלק מהאנשים שלנו פה היו במשטרה, ופעילים ועיתונאים ואנשי תקשורת, וייצוג יתר לעורכי דין, הייתי אומר, משני הצדדים. וזה תמיד מסוכן. בצד הפלסטיני עוד מי שיכול לעניין אתכם זה רימן ברקת, שהיא יושבת ראש משותפת של ארגון איפקרי, שהוא ארגון Israel Palestine Corporation, משהו כזה, שיושב בבית לחם. וגם השותף שלה הישראלי, דן גולדנבלט, הוא גם בתוך הקבוצה. אז זה נותן לכם איזשהו, בעיקר אנשים שהם קשורים לארגונים חברתיים, אבל לא רק. הקבוצה הזאת נפגשת כבר בערך שנה וחצי יותר, בדי הרבה מפגשים. בשנה הראשונה חיברנו את המסמך שבידיים שלכם, שכמובן היה הרבה ויכוחים, הוא יש עותק גם בערבית, גם באנגלית וגם בעברית, ואני לא יודע איך עשיתי את הסיכה, אבל יש כאילו תמצית שזה עקרונות העל, ואחר כך בעצם המסמך עצמו שהוא עוד 2 עמודים, או 3 עמודים בעצם עם יותר פירוט. והסוציולוגיה של הקבוצה הזאת היא שרוב המפגשים הם בצד הישראלי ובצד הפלסטיני, כמו שאנחנו בעצם המתווה שלנו, שהוא משהו כמו קונפדרציה ישראלית-פלסטינית, ככה גם הארגון עובד. רוב המפגשים הם בעצם לחוד, אבל מדי פעם יש מפגשים ביחד. מרון ואני נסענו איזה 10 פעמים לרמאללה או לבית לחם להיפגש בקבוצות מצומצמות, או ללכת לדבר לקבוצות פלסטיניות. הם גם עושים מה שאנחנו עושים, חוגי בית. הם יותר עושים את זה דרך מקומות העבודה, כי הם מחוברים ליוניונס. אני כמה פעמים הלכתי לאיזה מפעל, לדבר עם אנשים וכו' וכו'. אבל בסך הכל התנועות האלה עדיין קטנות. הרעיון שלנו היה לא לקחת כסף מאף אחד. הכל זה בהתנדבות, ולנסות לעשות את זה מלמטה, כמה שאפשר, בשנה וחצי, שנתיים, לא להיות כפוף לאיזה בעל הון, כמו נגיד יוזמת ג'נבה, או יוזמות כאלה שמהר מאוד, או איילון נוסייבה, שמהר מאוד איזה בעל הון, זה היה שלו כאילו. מצד שני, זה גם צורה מאוד איטית של הפצת הרעיון. וב-29 בנובמבר אנחנו הולכים לעשות השקה
ותראו שזה לא מקרה, 29 בנובמבר זה כ"ט כ"ט בנובמבר, שזה היה החלטת האו"ם, שבישראל חוגגים אותה כהכרה בהקמת ישראל, אבל היא גם מקימה את פלסטין. אותה החלטה של האו"ם היא גם הקמה של פלסטין, שלא התממשה. וכשכתוב במגילת העצמאות הישראלית, לפי החלטת האו"ם מכ"ט בנובמבר, ההחלטה הזאת היא גם על מדינה פלסטינית. כלומר, כשישראל מצהירה על זה, היא צריכה לא לשכוח את זה. ב-29 בנובמבר, נדמה לי לפני שנה או לפני שנתיים, הפלסטינים הביאו לעצרת הכללית של האו"ם, בדיוק בתאריך הזה, את ההחלטה לקבל אותם כמדינה שאינה חברה, נדמה לי. זאת אומרת, ההכרה של האו"ם בפלסטין כמדינה היא גם בדיוק בתאריך הזה, 29 בנובמבר, ולכן באופן סמלי זאת ננסה להשיק את זה בתור תנועה חברתית, פוליטית, עממית, שתשאף לרעיונות האלה. עכשיו, נוכל להסתכל על ה-11 נקודות שגיבשנו בעמל רב ובוויכוחים רבים, אבל המסר המרכזי הוא מולדת אחת, ארץ אחת ושתי מדינות. וזה חשוב שקודם כל מבחינת הריבונות הפורמלית, אנחנו מדברים על פתרון יחסית רגיל של שתי מדינות. אותו פתרון שלא צלח הרבה זמן, מכל הסיבות שאמרנו, הקולוניזציה, הניסיון ההפרדה הכפוי והדומיננטיות של ישראל או של ארצות הברית בשטח. אבל מבחינה פורמלית חוקית אנחנו רואים שבגבולות 67 יהיו שתי מדינות, כלומר תקום מדינה פלסטינית שיהיה לה ריבונות בעזה ובגדה המערבית, בלי שום שינוי הגבול, בדיוק לפי הגבול הבינלאומי. וההבדל הוא שכל המערך סביב שתי המדינות האלה יהיה אחר לגמרי. ולכן אנחנו חושבים שזאת הפריצת דרך שמאפשרת להתקדם. דבר ראשון, אחד העקרונות הכי חשובים זה חופש תנועה. בתוך כל המרחב הזה יהיה חופש תנועה, גם לישראלים וגם לפלסטינים, לעבודה, לתיירות, למסחר וגם למגורים, אבל זה יהיה בשלבים. וזה כבר נוגע באיזושהי תשתית עמוקה, שבדרך כלל פתרון שתי המדינות הרגיל מבטל אותו, שבעצם הארץ הזאת היא של שני העמים כולה. הארץ הזאת היא יחידה אחת, מירדן לים, וכל הפליטים הפלסטינים כולם, עד האחרון שבהם, הם מוצאם מישראל, לא מהגדה המערבית או מעזה. כלומר, זה לא מזמן, זה לפני 67 שנה, זאת אומרת שהיסטוריה מאוד עכשווית, הם באים מפה. עכשיו זה לא, אנחנו לא, תכף נדבר על זכות השיבה וכו', אנחנו לא נוקטים וחושבים שיש זכות שיבה, או שזכות השיבה צריכה להתממש באופן גורף. אבל חופש תנועה נותן לאנשים האלה נגישות למקומות היקרים להם ושמהם הם באו וכו' וכו'. ובנוסף לזה גם כמובן אפשרויות כלכליות אין ספור לפתח או לצאת מהמצוקה הכלכלית הקשה מאוד שהפלסטינים נמצאים בה כבר עשרות שנים. אז העיקרון הראשון היא בעצם ארץ אחת, אבל שתי מדינות. העיקרון השני החשוב זה בירה משותפת בירושלים. ובמקום כל הניסיונות שאולי ראיתם לפעמים הזויים, לאחרונה הייתה תערוכה של משרד אדריכלים שיוזמת ג'נבה העסיקו, ראיתם את זה? איך קראו להם? רימה נדמה לי, משרד האדריכלים, הייתה להם תערוכה נודדת בהרבה מקומות, איך תראה ירושלים בזמן השלום של יוזמת ג'נבה, שהם אנשים טובים ואני מעריך אותם, אבל זה פשוט הזוי. יש שם חומות ויש שם תעלות ויש שם מנהרות ויש שם גשרים, ואפילו התחנות רכבת יש בהם קומה ערבית וקומה יהודית. כלומר, זה אפילו מעורר חלחלה. לעומת זה אנחנו אומרים, ירושלים יכולה להיות מסוג בריסל, עיר משותפת, אבל שתהיה גם איזשהו מחוז אוטונומי, יהיה לה ניהול משותף ערבי-יהודי, הבירות של שתי המדינות יהיו שם מבחינת המשרדים וכו' וכו', והיא תתפקד, והיא תשגשג כעיר משותפת פתוחה, ולאנשים שם תהיה תושבות של תושב ירושלים, שייתן להם את הזכויות, בלי להיכנס ליותר מדי פרטים. זה צעד של פיוס וצעד גם כלכלי וגם פוליטי נכון, כי כרגע העיר בעצם היא לא מאוחדת. העיר כרגע היא עיר בכיבוש, בקולוניזציה ישראלית של הפלסטינים, יש שם רק חצי זכויות. אז זה העיקרון השני החשוב. העיקרון השלישי המאוד חשוב, שהוא שונה
שונה מאוד מפתרון שתי המדינות הקיים, זה שיהיה גוף משותף לניהול משותף של חלק מהחיים בארץ הקטנה הזאת. כן? הארץ הזאת היא 26,000 קילומטר מרובע, היא קטנה מרוב המדינות, אולי מכל המדינות הידועות באירופה אפילו, והחלק המאוכלס שלה הוא רק חצי, מבאר שבע צפונה בעצם, זה 98% של האוכלוסייה. לכן הניהול שלה הוא צריך להיות ניהול משותף, דווקא בדברים היותר טכניים, ניהול המים, ניהול זיהום האוויר, ניהול שוק העבודה, ניהול ההגירה הבינלאומית, התחבורה והנושאים האלה, כשיש לזה גם היבט מאוד חשוב סמלי, שיש גוף משותף שאנשים בוחרים אותו, והוא יכול להיות המועצה המשותפת הישראלית-פלסטינית, יכול להיות שזה גוף כמו שהתחיל האיחוד האירופאי, באיזשהו גוף שרק ניהל נושאים כלכליים והתפתח לאט לאט. הפרטים פה כמובן הם יכולים להשתנות מאפשרות אחת לאפשרות שנייה, אבל מה שמאוד חשוב שיהיו מוסדות משותפים, שיש להניח שיהיו בהתחלה די רזים, אבל יהיה בהם משהו שיהיה אינטרס משותף לנהל את הסביבה ואת שוק העבודה, יהיה בהם שיתוף פעולה, יהיה בהם מצבים של ווין ווין, ששני הצדדים יוכלו להרוויח, במקום לריב על המים, יתחלקו במים, במקום למנוע ולעצור אנשים להשתתף בשוק העבודה, דווקא יפתחו את שוק העבודה. והניסיון מראה במקומות אחרים בעולם, שתכף נדבר עליהם, שזה צעד די מנצח, שלאורך זמן המוסדות המשותפים האלה בדרך כלל מתאבים. הדוגמה הכי בולטת לקונפדרציה כזאת זה האיחוד האירופאי, שהוא בעצם התחיל כמה מדינות עם שיתוף פעולה כלכלי וחופש תנועה, ולאט לאט המוסדות המשותפים התאבו עד שהיום יש פרלמנט אירופאי וחוקה אירופאית וכו' וכו'. אנחנו יותר צנועים, חושבים שזה ייקח זמן. אז המוסדות המשותפים זה משהו שהוא חשוב. בית נוסף פה במוסדות המשותפים שהוא גם חשוב זה בית דין לזכויות אדם, שכל הקונפדרציות המצליחות בעולם יש להם איזשהו גוף משפטי שאם הערכאות שאנשים פונים אליהם במדינות שלהם לא מצליחות, יש להם עוד ערכאה אחת יותר גדולה שהיא אמונה על זכויות האדם בכל המרחב. אז זה עוד היבט נוסף שהוא חדש, שהוא מהווה איזשהו סוג של נקודת מפגש, פיוס ובנייה של עתיד אחר של שתי מדינות שבעצם חולקות את אותה ארץ. נושא נוסף חשוב זה הנושא של הגירה ואזרחות. ופה אלה נושאים מאוד מאוד עדינים ורגישים. אנחנו חושבים שהיות ושתי המדינות האלה מדינות ריבוניות, הן ורק הן מנהלות את ההגירה. זאת אומרת, חוק השבות הוא רק לתוך ישראל, וזכות השיבה היא רק לתוך פלסטין, וחופש התנועה מאפשר למי שחוזר, נגיד, בתור פליט לפלסטין, אחר כך לנוע בתוך המרחב, כי הוא גם תושב של האיחוד הישראלי-פלסטיני, איך שנקרא לו, אבל זכות השיבה היא רק לפלסטין, וזכות חוק השבות הוא רק לישראל. וזה אלמנט כאילו מאוד מאוד מרכזי, שהמצב החדש לא ייצור איום על שני הצדדים בתור הגירה שהמדינות מנהלות אחת נגד השנייה. כמובן שזה לא פתרון מושלם, לא לזכות השיבה, שבעצם באופן המקורי שלה הייתה יכולה להיות לכל בית ולכל כפר שאנשים גורשו ממנו. מצד שני זה כן מאפשר סוג של שיבה, גם להתאזרח לפליטים הפלסטינים שעוד אין להם אזרחות, וגם לנוע במרחב ולהשתמש בו ולחזור אליו בהרבה מובנים אחרים. זה גם עומד בנורמה הבינלאומית של יישוב פליטים, כמעט או בכל סכסוכי הפליטים בעולם הדומים, הפליטים יושבו במדינה שלהם כביכול. אז אם היו פליטים גרמניים ופולנים אחרי מלחמת העולם השנייה במיליונים, אז הגרמנים יושבו בגרמניה והפולנים בפולין. או היוונים והטורקים, הזכויות שלהם היו במדינה החדשה, או הודו ופקיסטן, כמו שאתם יודעים, שהיו 9 מיליון פליטים, הם יושבו המוסלמים בפקיסטן וההינדים בהודו.
הבעיה, הנצחת בעיית הפליטים הפלסטינית, היא בגלל שלא קמה מדינה פלסטינית. וסיבות רבות, בעיקר המדיניות של ישראל, גם סיבות אחרות, אבל בעיקר המדיניות של ישראל מנעה את ההקמה של מדינה פלסטינית, ולכן, לפי הנורמה הבינלאומית, הפליטים הפלסטינים, בדרך כלל אנחנו מותקפים על זה, לכן אני מוסיף על זה הסבר, אנחנו מותקפים על זה על ידי הפלסטינים, אבל חלק גדול גם מסכימים עם זה שיש בזה היגיון, שהשיבה שלהם תהיה לפלסטין, ושם הם יתאזרחו, וזה יהיה מדינת האם שלהם. עוד בתוך הדף הזה, אתם רואים, עברנו על 5 הנקודות הראשונות, בעצם גם 7. אז אם נסתכל עוד על עקרונות העל, סליחה שזה נראה קצת כמו שיעור, אבל לא תהיה בחינה בסוף. לא, השאלות בסוף אבל או... כן, או שאתם רוצים לעצור, רגע נגמור את זה ואז יהיו שאלות, כן? זה נקודה נראה לי הכי... לא, זה... האינסטינקט של מרצים, זה פשוט להרצות עד שמישהו עוצר אותך, אז טוב שאת מזכירה לי. עניינים דבר נוסף שעשינו בשנה האחרונה, הקמנו קבוצות מחקר וגייסנו כסף לא לקבוצה עצמה, אלא לקבוצות מחקר שעוד מעט, בתחילת נובמבר, נפרסם את המחקרים שלהם, ואחת הקבוצות הייתה העניין הביטחוני. ואנחנו די הופתענו, זו קבוצות מחקר שיש בה איזה 3 אלופים, שהם בכלל לא התרגשו מהעניין הזה. הם אמרו, אנחנו לא בעד, אבל אם יש קונפדרציה ישראלית פלסטינית או איחוד ישראלי פלסטיני, יש מתווה די פשוט מבחינתם לביטחון. והמתווה הזה הוא שיהיו, הניהול הביטחוני הפנימי בתוך כל מדינה יהיה של המדינה הזאת, והניהול החיצוני יהיה משותף. משותף מן הסתם יהיה גם בדומיננטיות של צה"ל, אבל בהחלט הם לא ראו בעיה גדולה גם בשיתוף של יחידות פלסטיניות בתוך הניהול הביטחוני המשותף הזה, באיומים המשותפים שיש מלבנון או מדאעש או מכל כיוון אחר, וגם כמובן פירוק כל המיליציות מנשקם, שזה כמובן מאוד קל להגיד, אבל זה תנאי הכרחי. גם החמאס, שזו המיליציה הכי גדולה, שכנראה עכשיו כבר הפלסטינים עושים איזשהו צעד בכיוון הזה לאחד את הכוחות המזוינים שלהם, ולכן בעצם תהיה שליטה מדינתית על זה, וגם המתנחלים, שהם הוכיחו כבר שהם יכולים להפעיל מיליציות חמושות, וזה לא היה פשוט לפרק אותם מנשקם. זאת הנקודה השישית. נקודה נוספת לגבי המתנחלים, וזה שכחתי אולי להגיד, אבל זה חשוב מאוד, זה שהמתווה בעצם מאפשר למתנחלים להישאר. זה דבר מאוד חשוב. היות ויש חופש תנועה במרחב, היות ויש ריבונות פלסטינית על כל הגדה, מבחינת הפלסטינים בקבוצה, וזה גם לקח קצת זמן, הם הגיעו כולם למסקנה שאין להם בעיה שהמתנחלים יישארו תחת, והמדינה הפלסטינית תבטיח את שלומם. עכשיו, אני יודע שזה נשמע אידיאלי, ואני יודע שחלק גדול מהמתנחלים, אולי רובם, יעזבו מיד אם תהיה ריבונות פלסטינית. אבל יכול להיות שכמה מאות אלפים יחליטו להישאר. והעובדה שאף אחד לא כופה עליהם לעזוב, כמו למשל בהתנתקות, ויש אפשרות שהם יוכלו להישאר כישראלים תחת המדינה הפלסטינית, עם חופש תנועה וכל המשפחה שלהם והתעסוקה שלהם ומקור החיים שלהם הוא בתוך ישראל, זה גורם בהחלט מייצב. ולכן, אגב, יש מתנחלים, לא מעט, גם לא הרבה, אבל לא מעט שתומכים ביוזמה הזאת. כי זה מאפשר להם במקומות מסוימים להישאר, ובהרבה אנשים שהמקום שלהם יותר חשוב להם מאשר המדינה שלהם. במיוחד מסיבות דתיות, או מסיבות של איכות חיים ודיור, שהם השיגו באריאל, או במעלה אדומים, או בעמנואל, או בקריית ספר, שהם אף פעם לא יכולו להשיג בתוך הקו הירוק, מבחינת המחיר. וזה גם שיקול חשוב. ואנחנו גם חושבים שיש בכל זאת איזשהו עוול בדרישה של השמאל הרגילה לפנות 300,000 איש, שהם כבר דור שלישי, מהחיים שהם רקמו שם. זה לא שאין עוול בעצם ההתנחלות, וברור שההתנחלות היא בניגוד לחוק הבינלאומי והיא קולוניאלית. מצד שני, הרבה אנשים שנולדו וצמחו שם, יש בכל זאת עוול בפינוי כפוי שלהם, ולכן היוזמה הזאת בהחלט רגועה בעניין של השארת המתנחלים. מי שירצה ומי שיש להניח ביישובים גדולים יחסית, יוכלו להמשיך במועצות מקומיות יהודיות ובסגנון החיים שלהם
עם כמה שפחות הפרעה. זה נשמע קצת אידיאלי, אבל לפחות מבחינת העיקרון, פלסטינים בקבוצה שהם מיינסטרים פלסטינים, הם לא איזושהי קבוצה שהיא קבוצת שלום קיצונית, חתמו על המסמכים האלה. עוד 2-3 נקודות, ממש מהר, ואז נושא דיון. הפלסטינים בתוך ישראל, נושא מאוד חשוב, ונושא שרוב יוזמות השלום מתעלמות לחלוטין. יש לנו פרק שלם על זה, איך שהפלסטינים בתוך ישראל צריכים לקבל מעמד של מיעוט לאומי, צריך לדאוג לשוויון ולפיצוי ולאפליה מתקנת, כי העוול שנגרם להם במשך השנים הוא חלק מהסכסוך, הוא לא איזה משהו מנותק, כולל כמובן הבדואים, הכרה ביישובים הבדואים ומתן שוויון והכרה תרבותית לכל האוכלוסייה הערבית בתוך ישראל, אלמנט מאוד מאוד חשוב, ואלמנט שיעזור ליוזמה הזאת גם לקבל תמיכה רחבה בקרב ציבור פלסטיני מאוד גדול. פיצויים לכל נפגעי הסכסוך, לא כדאי להתעכב על זה, אבל זה היבט מאוד מאוד חשוב. הנקודה העשירית, הקמת מנגנוני פיוס רב-ממדיים בין ובתוך שתי החברות. גם מאוד חשוב שהדברים האלה לא יהיו איזשהו פתרון פוליטי מוכתב, אלא שיהיה תהליך של פיוס, אם זה ועדות אמת, ואם זה גופים משותפים, ואם זה פרויקטים משותפים, ואם זה בתי ספר דו-לשוניים, ואם זה כל מה שאתם יכולים לחשוב שהמדינות יצטרכו להשקיע, מה שהם לא השקיעו באוסלו בכלל, בתוך הרעיון הזה שיש פירוס. והנקודה האחרונה זה המעטפת הבינלאומית, שלדעתנו מאוד מאוד חשובה, ואנחנו ראינו בכל הסכסוכים הדומים שנפתרו בדרך של קונפדרציה, בדרך של מדינות שחולקות איזה משהו משותף, אם זה במאה ה-19 היה בקנדה, בשוויצריה, אם זה במאה ה-20 היה בבוסניה למשל, או במלחמת העולם השנייה באירופה, שהמעטפת הבינלאומית הייתה קריטית, גם בתמיכה כלכלית, גם בתמיכה דיפלומטית, וגם בפיקוח וליווי של ההתקדמות למתווה הזה. אז אלה הקווים הכלליים של היוזמה. אנחנו חושבים שיש בה פוטנציאל באמת גם לגעת בכל בעיות היסוד של הסכסוך שבדרך כלל מתעלמים מהם, גם בשאלת הריבונות, גם בשאלת הפליטים, גם בשאלת ההתנחלויות, גם בשאלת הגבולות, גם בשאלת המיעוט הערבי בישראל, גם בשאלת ירושלים. כל הנושאים שבדרך כלל מדחיקים אותם לסוף, אנחנו אומרים בוא נשים אותם, נתמודד בהם, אי אפשר לפעמים לעשות להם פתרון מושלם, אפשר מאוד להתקרב לזה. וגם בעצם משהו שהוא ריאלי, שהוא לוקח את המצב הקיים ומלביש אותו לתוך איזושהי מסגרת לגיטימית. כרגע המצב הקיים הוא בעצם סוג של שני עמים על מולדת אחת, רק באי שוויון קיצוני, ובלי הרבה שינויים בשטח אפשר להגיע למבנה פוליטי וחברתי וכלכלי שייצור מתוך זה תהליך של פיוס וגם שגשוג. אלה הם דבריי. עכשיו אני לא יודע איך אתם רוצים לנהל את זה, אילן, אתה או מושיק, אתם